את אדון ג'ואן, תוותר על העסקים. אפילו אם היית אומר לי, אני שם לך ברזומה 1,000 נשים ששכבת איתם, ואפילו, כאילו, ותכלס לא יודעת, כאילו זה כבר בעבר, כבר הייתי יושב פה, אומר... כן, אתה לא צריך את הפעולה עצמה. אולי עכשיו אני יכול להיות בזוגיות ומחויב. אתה לא צריך את הפעולה עצמה, אתה צריך את החוויה, אתה צריך את החוויה. חוויה של הסיפוק שכאילו הנה. כן, עכשיו, ולמה אתה כל כך רוצה את זה? לא יודע. בגלל שזה לא אפשרי, בגלל שזה אסור במרכאות, לא שזה לא אפשרי, בגלל שזה אסור. רגע, רגע, בוא, אתה רוצה שנפצח את זה, אתה מבין שזה בעצם ייכנס פנימה? כן. למה אתה כל כך, תקשיב, אתה אומר, אני לא מחפש את הבחורות, אני מחפש לדעת שעשיתי את זה. כן. עכשיו, אבל אתה רוצה לחוות שגם עשית את זה. זאת אומרת, אם לא היית חווה שאתה עושה, אתה לא צריך שהם יחשבו שעשית. אתה רוצה גם אתה לדעת שעשית. כן. אני רוצה עוד בחווה שעשיתי את זה, עכשיו מבחינתי אני מוכן את זה. נכון? כן. ולמה? לא יודע. אז אני מסביר לך. מאותו סיבה שכששמים בחורה ליד רכב, אתה קונה את הרכב ושהיא לקחת את הבחורה, זה בדיוק אותו מנגנון, זה אותו מנגנון. ככה זה עובד, שמים את הבחורה, שמים את הרכב, אומרים לך, קנה את הרכב, אני קנה את הרכב ואין את הבחורה. זה אותו סיפור של כולם. רק שאצלך אולי זה יותר דומיננטי, בסדר? כי אתה פחות משיג את זה אלטרנטיבה לזהות. עכשיו תסתכל, זה יותר פשוט מה שנדמה. מה מייצג עבורך? מה אמרת? שאתה רוצה שיהיה כתוב 1,000 נשים, נכון? שלמה 1,000 נשים, וואלה 1,000 נשים, אוקיי. בוא תעשה לי אסוציאציות. איזה אסוציאציות קופצות לך לראש? קודם כל אתה מסכים איתי שאתה רוצה את זה בגלל התחושה שזה נותן לך. זה נותן לך תחושה עוצמתית. תחושה של כאילו כמו הצלחת לראות את אלוהים. תחושה של פיצחתי את המנגנון. תחושה של כבשתי את העולם. תחושה של אני שווה הכי הרבה. לא בשביל שאני חושב שאני שווה למרוזל, של כאילו השגתי. הצלחתי. אתה מסכים איתי? אתה חושב שלך יותר קל להשיג כסף מאשר לכבוש את ליבם של 1,000 בחורות. נכון? אתה אומר, כסף אני אעבוד יותר קשה, אבל להגיע ללב של 1,000 בחורות, ושאהבו אותי וכל הסיפור, זה הרבה יותר קשה. לא רוצה שאהבו אותי. לא, אתה מבין למה אני מתכוון. בקטע שיהיה לך את הדינמיקה איתם, סתם לשכב עם 1,000 בחורות, זה העניין. או שאתה גם רוצה שהם ירצו את זה. שהם ירצו את זה. אז זה נקרא לגרום להם גם לחשוק בך. אז אתה רוצה שהם גם יאהבו אותך. לא שכאילו, טוב, אתה איזה פקיד ויאללה. שחשקו במינות, מספיק. בסדר, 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 אבל שיהיה חוויה שהם חושקות בך. שהם ייהנו מזה אפילו. בסדר? אוקיי, עכשיו זה נותן לך תחושה. טובה מאוד. הדימויים שלי היו נכונים קודם, מבחינת התחושה שזה נותן, שכאילו זה לא נכונים, למה לא? כי אני לא מרגיש את זה. אוקיי, אוקיי, אוקיי. יום אחד תבין איך זה קשור. איזה תחושה זה נותן לך? אני, זה נותן לי לרוב פחד. פחד? אם אתה מצליח להשיג את זה, זה נותן לך פחד? לא. כשאני מצליח להשיג את זה? על זה דיברתי, זה מה שאמרתי. אמרתי שמבחינתך להצליח לשכב עם 1,000 בחורות שחשקו בך מבחינה מינית והיו מרוצות וזה, וזה זה כאילו, אתה יודע. זה נותן לי תחושה שכאילו נניח שאני שוכב מישהי, יום למחרת אני קם, אבל אני... קצת יותר רגוע, כאילו, אוקיי, יש לי קצת ספייס. עד כאן, הבנו. אני מנסה להביא אותך צעד אחד קדימה. אתה כל הזמן חוזר על אותו דבר במילים אחרות. אני מנסה להביא למה כשאתה קם למחרת הבוקר אתה מרגיש יותר טוב. למה אם זה יקרה 1,000 פעם רצוף תרגיש הרבה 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 יותר טוב. למה זה חשוב לך להרגיש. אני מנסה להיכנס פנימה. למה, למה, למה. אתה מבין? אתה כאילו עדיין תקוע לי, אתה כאילו כל מה מנסה לחזור על עצמך שזה עושה לך טוב. אבל למה לזלזל זה עושה לך טוב? למה? מה? זה לא עושה לי כזה טוב, באמת, אבל... אל תקשקש אותי, תקשיב. זה לא עושה לך טוב שאתה מכור לזה, אבל שאתה משיג את זה, זה עושה לך טוב. נכון? לא, רגע, לא, בוא נהיה את האמיתיים. זה לא עושה לך טוב להיות מכור לזה, אבל זה עושה לך טוב להשיג את זה. אני חושב על האנשים האחרונות ששכבתי איתן, ו... תקשיב, זה גם עושה לך טוב, אוקיי? יכול להיות שאתה מרגיש רע, אבל זה גם עושה לך טוב, ואתה רוצה את הטוב שזה עושה לך. בסדר? אני כאילו מאמין שאם אני אגיע למצב הזה, שכל הזמן אני אחיית, שזה יעבור לרכי, אתה יודע, שאני אהיה שופע בזה, אז כאילו במצב הזה אני אהיה מאושר יותר. למה? כי עבורך מין זה סוג של חוויה, סוג של משהו. ומה אני מנסה להביא אותך אחרי הפגישה הזאת, וגם עכשיו, למה עבורך מין זה דבר כל כך? ובפעם הבאה גם תעלה את זה במפגש, נחפור על זה עוד קצת. אם תרצה.
למה עבורי מין זה איי-איי? לא, אתה מבין שזה שורש הדבר? כן. לא, כי זה לא יש לי אמונה שמנהלת אותי שאני רוצה מלא בחורות. לא, זה חכם אבל טיפשי. נגיד, אני צריך לפצח למה בכלל אני רוצה את המין. אתה יודע כמה רבי נחמן דיבר על זה? אתה יודע מה רבי נחמן אמר? הוא אמר שהיצר הרע בא לרבי נחמן. רבי נחמן כאילו רצה להיות צדיק. רצה להגיד, אני אברק את אלוהים. אז, בדימויים, ואז היצר הרע בא ואמר לו, אתה יודע, אני מוכן לתת לך להיות צדיק בכל מה שאתה רוצה. רק בוא תוותר לי על דבר אחד. רבי נחמן אמר לו, מה אתה רוצה שאני אוותר לך? אמר לו, אני אתן לך להיות צדיק בהכל, תעשה צומות, תהיה חכם בתורה, מה שאתה רוצה. אבל בקטע של בחורות, תחשוב גם בבחורות. רבי נחמן אמר לו, אנחנו נעשה הפוך. אני אעשה את כל העבירות. יוכל ביום כיפור, יישא בשבת, זה, אבל דבר אחד אני לא אתן לך. אני לא ירצה, אני לא אמכור לקטע המיני. אתה מבין? רבי נחמן אמר, הקטע המיני זה הדבר הכי קשה בעולם לפצח אותו. הקטע המיני, ספציפי, המיני, זה משהו שהוא כאילו, זה לפצח את המנגנון, אתה מבין? זה יותר קשה מכל דבר אחר, יותר קל לצום שנה רצוף, מאשר להגיע למצב שכשאתה רואה בחורה אתה לא חושק בה, בקטע מיני. אבל בכלל, לא שעכשיו אתה פשוט צמת אז אין לך כוח. לא, שיש לך כוח ואתה לא חושק בה. כי זה משהו, כי יש מאחורה משהו מאוד רציני. שאני במקרה פיצחתי אותו. ואני עוזר גם לך להתבול, אני עכשיו מעביר אותך את התהליך כדי שתראיתי את זה בסוף עין בעין. אוקיי. אז בעצם, למה אני חושב שזה... אני רוצה את הפוקוס שלך להעביר לשאלה למה... לא, למה אני חושב שזה טוב? כי זה גורם לי להרגיש טוב. אבל למה זה גורם לי להרגיש טוב? למה? למה זה גם מרגיש טוב יותר מכל דבר אחר? עכשיו תגיד, למה זה גם מרגיש טוב? כי אני רוצה את זה ואני משיג את זה. אבל כל דבר, אם אתה רוצה את העת הזה, קח אותו מתנה, אתה לא מרוגש. אבל אם אתה רוצה את הבחורה, קח אותה, זה עושה לך זה. למה? מה ההבדל תכלס? שאלה. אה? אני חושב על זה איזה 30 שניות, בסדר? בסדר, בסדר. תכף אני גם אזור חללין איך מבינים. אתה תחשוב על זה שניים, אני שניים. בסדר? צריך לבודד משהו. צריך לבודד שאם נניח הייתי הולך לחשפנית... קודם כל, מה ניסית לבדוק? עכשיו אתה מסביר לי איך בדקת, אבל מה אתה מנסה לבדוק? מה מטרת המחקר? מה תכלית הבדיקה? למה זה עושה לי טוב? ייחודי, שאתה רוצה אותו יותר מאשר כל טוב אחר. בדיוק. למה זה עושה לי יותר טוב מאשר שיש לי פלאפון חדש? כן. כי את זה קיבלתי תוך שעה ירד. ויכול להיות דרך אגב, שלהשיג פלאפון חדש יהיה לך יותר קשה מאשר להשיג בבחורה. כן. אני עושה לי טוב, עכשיו ניסיתי לדוגמה, רגע, לדוגמה. יכול להיות שכדי לקנות את הפלאפון הזה אתה צריך לעבוד חודש, בשביל להשיג את הבחורה אתה צריך חצי שעה, אבל אתה תהנה יותר מהבחורה מאשר הפלאפון. אני מקצין לך את זה כדי ש... לגמרי, זה ממש ככה. עכשיו, עשיתי, בידעתי את זה קצת ואמרתי, אם נגיד אני אשלם למישהי, שתעשה לי סקס. זה לא מרגש אותי. כנראה אני רוצה... זה מה שאמרתי לך קודם, שאתה רוצה שהיא תרצה אותך. אני רוצה שהיא תרצה לעשות איתי סקס. עכשיו, אתה רוצה לדעת איך מוצאים ישר את הפתרון? בוא אני אקדם אותך, זה מאוד פשוט, אוקיי? אתה גם חושב עם המצליחה מאוד פשוט. תדמיין סקס טוב, תדמיין סקס לא טוב, בסדר? נגיד לדוגמה, סקס עם חשפנית זה לא משהו, בסדר? סקס עם מישהי שהתחלת איתה ורצתה אותך וכל הסיפור, זה עושה לך ריגוש, בסדר? עכשיו, בוא תגיד אסוציאטיבית, תזרוק מילים, איזה תחושות עולות בך? כאילו את תחושת הטוב המסתורית הזאת, תתמלל אותה. זאת אומרת, בוא נשאר אותך אפילו מעבר לזה. וי. וי. תכתוב, וי.
וי. אחר כך תקשיב, אוקיי, איזה עוד דברים? אוקיי, וי, שהוא בא לידי ביטוי בלכבוש מישהי בפאב, ולא במישהי סתם, בתשלום מוגמר, אוקיי? יפה, מה עוד? חוץ מווי. אם אין לך חוץ מווי, אז בוא נתפתח את הווי. חוץ מווי? חוץ מווי. וי זה שאני יודע שהיא רוצה אותי, אנחנו תכף נפרק את הווי. אתה מרחיב את הווי? לא. איזה עוד דברים חוץ מווי? אתה מרגיש טוב כי אתה אומר, וואלה, יש לי וי, עוד וי. וזהו? אוקיי, בוא נגיד שכן. בסדר? בוא נפרק מה עומד מאחורי הווי הזה. דרך אגב, גם לקנות אייפון זה וי. לא, אבל אני רוצה את הווי ההוא. עוד יפה. גם להרוויח עוד 10,000 שקל זה. לא, אני רוצה את הווי ההוא. שם, זה אני רוצה אותו. לא, 10,000 שקל זה סתם. זה אני רוצה את זה. זה אני רוצה. יפה. מה זה? קודם כל, אם אתה אומר שאתה, בפשיטות, בהיגיון, אם אתה אומר, כשאני, אחרי שאני שוכב עם מישהי מסוימת, זה גורם לי לחוות וי, זאת אומרת שמה חסר לך? למה אתה מכור לחוויה? כי אתה מכור לתחושת הווי. נכון. זאת אומרת, שמה אתה בעצם חווה, שמה הכי חסר לך? וי. עכשיו השאלה היא, זאת אומרת, אתה חושב שאתה X, אתה אומר, לא, אני לא X, לא, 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 וי, וי, אתה רואה? ובמקרה, גם שם אתה חווה יותר וי מאשר בדבר אחר. יש פה שני תנאים. גם שתחווה שאתה כישלון במרכאות, וגם שאתה תחווה ששם זה יותר נותן לך את החווה שאתה לא כישלון. מסכים? כן. יפה. מה הבנת? שעם בחורה זה גם נותן לי וי, ונראה לי שאתה ניסת להרחיב מה זה הוי הזה עבורי, שזה בעצם אומר שאתה לא כישלון. לא, כי זה ההיפוך, זה לא איזה, אבל זה פשוט, זה כאילו, אתה יודע, זה אחד, פרו, כאילו, לא צריך להיות. אם בן אדם אומר, כשאני אוכל אני מרגיש שבע, פירושו שמה, ולכן אני מכור לאכילה, פירושו שמה הוא ירגיש לפני, רעב. לא צריך איזה, אז הנה, סימנתי וי. אז אני בעצם מרגיש כישלון. זאת אומרת, אתה חושב שאתה לא ראוי. אומר, לא, אבל אני חסר לי משהו, חסר לי משהו, לא, לא, אני חיסרון, אני X, כדי בציונים זה או V או X, תכון? או V מינוס, בסדר? אתה אומר שאני בכלל צריך את ה-V'ים האלה, כי אני מרגיש לא ראוי. ולכן גם חשוב לך שהבחורה תחשוב שאתה ראוי. תלוי אם אני עושה סקס עם 1,000 חשפניות. היית אומר להם, לא באמת חושבת שאני ראוי, זה עבודה שלהם, לא באמת רוצות אותי. הם סתם, הם בכלל לא היו שם. אתה אומר, לא, אני רוצה שהיא תרצה אותי. שגידו לי, אני שווה משהו. נכון. אבל עוד דבר שאמרתי, ואתה גם רוצה